אני מבקש לבשר לכם שהישיבה ממשיכה לבנות את עולמם הרוחני של תלמידיה בדרכה המיוחדת, וכן את העולם של בוגריה שמגיעים מדי שבוע בשבוע לשיעורים מיוחדים שמיועדים עבורם. כדי שהדבר הזה יהיה יעיל וטוב, הישיבה ממשיכה לבנות גם את בניינה הפיזי, החומרי, לשפץ כל מה שדורש שיפוץ, כי כל זה חשוב כל כך ומסייע לבניין הרוחני האמיתי. כאשר רוצים להתפתח ולפתח, אין ספק שדרושה ספרייה, וככל שהספרייה יותר מפותחת, כך רמת המחקר, רמת העיון, רמת הלימוד, יכולה להיות הרבה יותר גבוהה. הספרייה כידוע משמשת גם את התלמידים, אבל היא משמשת גם את הרמים. בשעה טובה הגענו להמשך הפיתוח והשיפוץ של הקומה הזאת של בית המדרש. בית המדרש בעזרת בוגרי הישיבה ותומכיה שופץ ושוכלל, ועכשיו אנחנו פה בספרייה בשלב בית. אז הראשונים זה משרד התרבות, והם בעצם כבר, מה שאתם רואים, שיפצו את הקירות, הרחיבו את הספרייה. אני עומד פה איפה שהיה חדר ראש הישיבה, והספרייה בעצם הוכפלה כמעט בעוד כ-100 מטרים רבועים. אבל בשביל להשלים את המלאכה, אנחנו צריכים לרהט את הספרייה. אנחנו צריכים בעצם הרבה מאוד ספריות, ספרים נוספים. אנחנו עומדים לשכלל את כל המחשוב של הספרייה. בשביל זה אנחנו פונים אליכם, בוגרים יקרים וידידים יקרים, לסייע לנו בשיפוץ הספרייה, בריהוט הספרייה, במלאי הספרים החדשים, במחשבים, בכל מה שאנחנו בעצם נוכל לשכלל את הספרייה שלנו ונביא אותה ככלי עזר לטובת בית המדרש.